לפני כ-40 שנה פגשו ישראלים שיצאו ללונדון שלט ששאל, סנוב, באילת כבר היית? והעולם הפך להיות לכפר גלובלי קטן. אירופה כל כך קרובה ולפעמים מהר יותר להגיע לטורקיה מאשר לתל אביב, במיוחד בשעות הבוקר. ואנחנו שואלים, ישראלי, בתל אביב כבר היית? או בחיפה? או בירושלים? ואז תגידו, למי הזמן לזה? ואז נענה, קחו לכם סוף שבוע או אולי אפילו סתם יומיים של חופש, עברו לעיר האחרת, התאכסנו במלון טוב, הוצאו לטייל קצת להכיר את הארץ שאתם חיים בה, ושמיליוני תיירים חוצים את העולם רק כדי להגיע אליה. אז בשבועות הבאים, בכל שבוע נבלה איתכם יומיים מהנים באחת מהערים האחרות. אם אתם גרים בירושלים, נצא איתכם לטיולים עירוניים בתל אביב, בחיפה, באשקלון ואפילו בהרצליה. ופתאום תראו כמה לא ראיתם עד עכשיו. וגם אם אתם שומרי שבת, אל דאגה, הכל בדווח הליכה מהמלון. נתחיל בתל אביב, עיר שהתאימה את עצמה לסלוגן שהודבק לה, עיר ללא הפסקה. לפני 80 שנה, כשדיזינגוף היה עדיין ראש עיר ולא רחוב או כיכר, הוא הביט לכיוון הים ומיד הבין שליהודים אין כל עניין ברחצה בים, והעשייה חשובה להם הרבה יותר. ולכן החליט למקם את התעשייה על חוף הים. כך נמסר שטח אדמה גדול לתעשיית המשי דולפינר ולבית חרושת לאורות, ורק עולים עניים בנו את צריפיהם לאורך החוף, כך קמה לה שכונת מחלול הידועה, שהחזיקה עד שנות ה-60, עד הוחלפה השכונה בבתי מלון. ואם כבר הקימו לנו בית מלון, נתמקם בו לסוף השבוע ונצא לסיור. אנחנו נמצאים כרגע באחת מקומותיו של מלון דן פנורמה, שניצב על סיפן של שתי השכונות הראשונות של תל אביב, שנבנו מחוץ לחומותיה של יפו העתיקה. נווה צדק, שהוקמה בשנת 1887, ונווה שלום, שהוקמה 3 שנים מאוחר יותר. המבנה עצמו נכלל בפרויקט שנקרא פרויקט מנשיה, שהפך את מרכזה של שכונת מנשיה למרכז עסקים ומלונות. גם אם אתם לא ממש פריקים של היסטוריה, הבתים הראשונים של העיר יעשו לכם את זה. שכונת נווה צדק הפכה בשנים האחרונות למקום מבוקש במיוחד על ידי אדריכלים ואמנים צעירים שמשקמים את הבתים המקוריים והופכים אותם לפנינות אדריכלות. מעט מזרחה מנווה צדק, שוכנת שכנתה המעט צעירה יותר, היא אחוזת בית, שהוקמה 3 שנים אחרי נווה צדק בשנת 1890. רחובה המרכזי של אחוזת בית הוא רחוב הרצל, שנבנה אז כמרכז מלאכה עם חנויות בקומה הראשונה ומגורי הבעלים בקומות שמעל. אם נצפה מחלון אחר של המלון, נראה את אחת הערים העתיקות בעולם, זו שזכתה לארח את יונה הנביא בדרכו חזרה מלוע הלוויתן, ואף את נפוליאון, ולהיות הנמל דרכו נכנסו גדולי עולם לארץ.
מקום נוסף ביפו שבהחלט שווה בילוי הוא שוק הפשפשים שלידו כיכר השעון והמבנים שמסביבם. בשוק הפשפשים תוכלו למצוא כמעט הכל, מבגדים, נעליים יד שנייה ועד אנטיקות, אביזרי בית ורהיטים. בתוך השוק ממוקם מרכז עמידר המשמש כמרכז לתערוכות, ירידים ומופעים. כשתשובו למלון, זכותכם להרגיש כתיירים לכל דבר, גם אם אתם מרגישים בעלי הבית. וככאלה, אתם זכאים ליהנות מכל מה שהמלון מציע. למרגלות המלון משתרע חוף גורדון. חוף גורדון הוא החוף הצפוני ביותר של רצועת החוף המרכזית בעיר, סמוך למרינה התל אביבית. חוף זה משרת תיירים רבים הבאים מהמלונות הסמוכים, תושבים ותיקים הבאים לבצע פעילויות ספורט בשעות הבוקר, וכן את הקהל הרחב. בחוף תוכלו למצוא בתי קפה ומסעדות, מתקני ספורט, מתקני שעשועים לילדים ומגרשי כדור אף. אם תמשיכו בצעידה של מספר דקות דרומה לאורך הטיילת, תגיעו למוזיאון העצר. המוזיאון ממחיש למבקר את תולדות הארגון הצבאי הלאומי ב-17 שנות קיומו. התצוגה מתארת את פעילויות הארגון בהשיבו מלחמה לתוקפנות הערבית, במאבק לחיסול שלטון המנדט בארץ ישראל ובסלילת הדרך לחידוש העצמאות העברית. תוכלו למצוא בו גטעי עיתונות, צילומים, כלי נשק, דגמים אורקוליים הממחישים את פעילותו של הארגון. אם הגעתם באמצע או בסוף השבוע, מחכה לכם חוויה מעניינת נוספת במדרחוב של נחלת בנימין. בימי שלישי ושישי מתקיים שם בזאר יפהפה של מוצרי אומנות מיוחדים, מעץ, זכוכית וחומרים נוספים הנמכרים על ידי האומנים עצמם. במדרחוב מתקיימים גם פסטיבלים ובין הדוכנים תוכלו למצוא מופעי רחוב, נגנים ומיסטיקנים. וביום שישי, כשהוא מלא, הוא בהחלט המקום לראות ולהיראות. עייפים מכל היום? לא צריך לנהוג הביתה. שכרתם חדר במרחק כמה דקות הליכה במלון. אז אנחנו מקווים שתהנו מהטיול. בתוכנית הבאה נצא לגלות עוד אחת מהערים האחרות.